רציתי לומר לכם שכרגע אני נכתבתי על ידי מישהו שאמר לי, רואים אותי בחדשות, אז לכו לראות. אוקיי, אז היום בחדשות 12 אנחנו נשדר לכם, היה מישהו בשם אוטה פוטה שנכתב על ידי מישהו שעדיין צריך לבלוש את זה. עדיין לא יודעים מי חטף את אוטה פוטה. ותראו אותו כאן, עכשיו, בחטיפה. היי, שלום. אני לא מצליח להירגע. אוקיי, נרגענו. אז כן, אני בשבי, אני עכשיו חטוף. בואו תראו את מי שחטף אותי, לא רואים אותו, הוא פשוט עם שמיכה תמיד, הוא לא רוצה להוריד אותה. טוב. רואים? אז עכשיו לא נותנים לנו פה לאכול. בואו נלך לשבת. אז הנה אני הולך לשבת. קצת מנוחה, איזה יופי. לא, היי. אני יורדתי. אוקיי, אז תראו, אתם ראיתם אותו, בינתיים מה קרה? אני אספר לכם בדיוק מה קרה. אז ירו בו עם רובה, זה מה שקרה. אוטה פוטה מת, זהו, נמחק. אוקיי, אז זה יהיה להיום. עכשיו מנסים להחיות אותו. עכשיו תראו מה קורה בזמן שמנסים להחיות אותו. תראו אותו. הנה הוא נראה לי נהדר. הנה, ובכן מנסים לטפל בו, ונראה לי שלא מצליחים. הוא לא מתעורר לחיים. אוקיי, אז כנראה שהוא לא יתעורר לתחייה, וזה מה שיקרה היום בחדשות 12. עד כאן. אוקיי, אז בואו נראה את הילדים שלו, מישקי ולישקי. מישקי עוד מעט כבר בת 14, ומישקי עוד מעט בת 10. עכשיו נראה אותם, את כל המשפחה מתפללת אליו שיחזור לחיים אם הוא יכול, ואומרים את מה שיוצא להם מהלב. אז בואו נראה את זה עכשיו משודר.